للاخت ليعب بدرك عكيفة بمكمها ديرك هي شراء بلهجيها يوتر مهير زي ما شاعتينو يخلنو لها كبير اتهيادة على محلات هانتينغتون بامتصاعات نتيات حاكر ميو حادث عكيفة حاكر محلات هانتينغتون بامتصاعات حاكر هكشرين بينها من جنونيم هم عربين بمحلات برماتها تا همحلات مشبعة على شنين من جنونيم مئود حشوفين נדדת התאים ותהליך הביקוע המיטוכונדריאלי, שהוא תהליך שקשור לייצור והפצת האנרגיה בתא. אנחנו חושבים ומניחים שיש קשר בין שני המנגנונים האלה, הדבר שיכול להסביר את השבעת המחלה הדרמטית על שניהם. כדי לבדוק אם אנחנו צודקים, תכננו ניסוי שבו אנחנו משנים ממצב אחד מהמנגנונים ובחרנו בתהליך הביקוע. באמצעות הוספת מולקולה שקוראים לה מיטוכיונין ובודקים איך שינוי זה השפיע על שני המנגנונים. עשינו את הניסוי, מה אחר כך? מה גילינו? מצאנו שהוספת מיטוכיונין מטפלת במצב של שני המנגנונים. עכשיו ניתן להסיק על קיום של קשר שלא היה ידוע עד כה בין תהליך הביקוע המיטוכונדריאלי ונדידת תאים. זו תגלית חדשה. בסוף מאוד חשוב להמשיך בחקר הקשרים בין המנגנונים במחלת הנטינגטון. זה מועיל בפיתוח תרופות במחלה ולמחלות מאותו סוג, ובסוף התוצאה מכל זה היא להציל חיים של אנשים רבים.